כן, הקהל של מכבי תל אביב נמצא פה במספרים טובים. הם יודעים היטב מה פירושו של דבר 7 נקודות יתרון. היה להם אמנם 10, הם הלכו לאיבוד. מכבי חיפה אפילו הובילה באיזשהו שלב, אבל מכבי תל אביב חזרה. יותר משמכבי תל אביב חזרה, זו מכבי חיפה שאיבדה. ההפסד לפני רנה והתיקו הביתי להפועל תל אביב הם בסופו של דבר שיוצרים חלק מהפער הגדול הזה, כמובן יחד עם הנקודות שלקח בית הדין. זה ההמנון של ליגת 1-0 שאנחנו שומעים אותו בפעם ה-27 מתוך 36 מחזורים, 10 מחזורי פלייאוף עליון, 7 מחזורי פלייאוף תחתון, והעונה הזאת תגיע לסיומה. אסף, עוד מבט קצר על ההרכב של מכבי. 4-3-3 עם 6 שינויים ביחס למשחק הקודם. דוד, עזבי ומילסון הם השלישייה הקדמית, כשבנוברין, קניקובסקי ופרץ השלישייה מאחוריהם. וסכנין מופיע למשחק החוץ הזה בבלומפילד עם ההרכב הזה. כן, עם 4-3-3, כשהם מקבלים את סוטיריו וחילו, שני הבלמים חוזרים להרכב, או מאונגה עם טאג'י ופאון בקישור, שקר, ספינלי ואחמד הם השלישיית ההתקפה. רובי קין יכול להיות היום 10 נקודות ממכבי חיפה, אבל אם הוא ייקשל כאן ומכבי חיפה תנצח מחר הפעם, יכול להצטמצם, ואני מניח שבמכבי תל אביב מביאים גם את זה בחשבון. שריקה, כפתיחה של שילוח. בני סכנין הפסידה את משחק החוץ האחרון שלה לחדרה, אחרי 9 משחקי חוץ רצופים ללא הפסד. סי מועדון קובעת סכנין ברצף ללא הפסד בחוץ. מילסון מקבל עכשיו את ההזדמנות הראשונה, אבל הכדור בורח לו. אף אחד ביציעים לא כועס עליו, כולם גם מריעים. האוהדים של מכבי תל אביב יודעים עד כמה חשוב השחקן הזה. כל כך חשוב מילסון, שיש בסך הכל שתי קבוצות בליגה שהצליחו לקחת נקודות למכבי תל אביב כשמילסון שיחק. מה שכן, אחת מהקבוצות הללו זו בני סכנין. שילוח שורק לעבירה לזכות סכנין. ספינלי הארגנטיני עשה את הבחורה שלו במשחק, אותו משחק 1-1 נגד מכבי תל אביב. 6 הופעות, 2 שערים. זה המאזן שלו בסכנין, ועכשיו סכנין מאבדת את הכדור, ומכבי זהבי מחמיץ את ההזדמנות הראשונה לעלות ל-1-0 כבר אחרי דקה ורבע. עדיין מכבי תל אביב עם עוד כדור לתוך תיבת החמש. סכנין מאבה את המערך האחורי שלה ומצליחה להרחיק את הכדור. הצלה גדולה של אבו ניל, אבל לחץ נהדר של מכבי תל אביב. דור פרץ הוא לחץ גבוה, ודוידה יורד לעמדה של דור פרץ וחוטף שם את הכדור ורץ לקבל כדור. מהלך נהדר של אושר דוידה, מכניס את הכדור גם לרן זהבי, שבדרך כלל כובש מהמצבים האלה. אבו ניל עם הצלה ראשונה גדולה, לחץ נהדר של מכבי תל אביב בשתי הדקות הראשונות. הנה לחץ ממשיך, אבל הכדור נלקח לזהבי. סכנין חשבה שהיא הולכת למתפרצת, אבל הייתה כאן עבירה, ועל כך שרה גם שילוח. עבירה על ון אוברם. שוב הלחץ הזה. דור פרץ לוחץ גבוה, ואז דוידה בא מאחוריו, עוזר בלחץ הזה, רץ עם הכדור, מרים את הראש, הוא נותן כדור גדול לזהבי. אבו ניל מחכה, עומד במקום, ויש לו הרבה מזל שזהבי בעיקר בועט את הכדור אליו. עם הרגל הוא מצליח לעצור את זה. מחמאות לדוד על המהלך האחרון. כן, אז זה לא כל כך הצירה של אבו ניל, זה בעיקר החמצה של זהב. ממש כך. אבו ניל אגב עם שער עצמי במשחק הראשון נגד מכבי תל אביב העונה. מכבי תל אביב
חוזרת ללחוץ. נילסון. הוציא את הכדור לפרץ, ופרץ עם שוב עם כדור רוחב. וואו, איזה מטווח. רק שלוש דקות עברו, והקהל של מכבי תל אביב היה בשמיים כבר שלוש פעמים. המשחק הקודם של סכנין נגד ריינה, היו מעט מאוד מקרים שבהם קרו דברים בתוך הרחבה. במשחק הזה כבר בשלוש דקות קרו יותר דברים מבמשחק ההוא. מכבי תל אביב פה ממש גרה ברחבה של סכנין. שילוח מטרה בסוטיריו לקראת כדור הקרן, קרן קצרה של מכבי תל אביב. אין שום סיכוי לסכנין לצאת למתפרצת כאשר תשעה מעשרת שחקני השדה שלה נשארו חפורים בתוך הרחבה עם כדור הקרן של מכבי תל אביב. כדור הולך לסבורית, בן 32 בחודש הבא. מילסון. מנוברם. שוב מילסון. רביבו. ון אוברם. זהבי עם כדור לא מדויק. ון אוברם חוזר. מכבי תנסה שוב ללכת בצד ימין. תנועה יפה מאוד של שחקני מכבי תל אביב ללא כדור, אבל בינתיים אלה שסכנין פוחים עין, ונראה כאילו מוותרים מראש על להעיף את הכדור קדימה ולנסות לייצר התקפה. הם ממש בפאניקה שם מהפתיחה הזו של מכבי תל אביב, שלוחצת עם הרבה מאוד שחקנים, וגם כמו שאמרת, עושה תנועה נהדרת. אנחנו נקודת חילופי המקום, קניקובסקי ודור פרץ, כל הזמן נכנסים לעומק, לשחקים שמפנים להם מילסון ודוידה. דוידה, פרץ. עכשיו מגיע מילסון. רביבו. יש מי שיקח את הכדור, אין כדור שהולך לאיבוד. עכשיו יש כדור שהולך לאיבוד. הניסיון הזה של דוידה. עם הכנסת הכדור הזו לדור פרץ, הכדור חוזר אל סבורית, ושוב פעם הכדור ניווט על אבוני, לא יודע, השוער הזה רושם פה בדקות הראשונות שתי הצלות מדהימות, באיומים ודאיים ממשיים על השער. סבורית בעונה שעברה רשם שלושה שערים ושישה בישולים, אין לו עדיין שער ליגה העונה, הוא היה קרוב מאוד לראשון עכשיו. מה שעברה מכבי תל אביב שיחקה לא מעט עם שלושה בלמים, ואז סבורית כבלם השמאלי כל הזמן הצטרף, עשה דברים נהדרים בהתקפה. העונה בקו של ארבע קצת קשה לו יותר עם ההצטרפות הזו. חילו בינתיים התאושש, מספר 17 של סכנין שהחסיר את המשחק האחרון נגד ריינה בגלל צהובים לראשונה העונה, היה אחד השחקנים המתמידים בליגה עד המחזור האחרון. סכנין לא ממהרת לשום מקום, להניע את הכדור, לעשות, לא לעשות טעויות. סוטיריו. אבוניל. כן, נותן לעידו שחר את המקום בהרכב. קלר עם כדור החוץ. אה,
שקר לא מצליח לעבור, אבל הוא מקבל את הכדור בחזרה עכשיו. חזרה יפה של רביבו, הוא זה שאיבד את הכדור הזה, אבל חוזר לתקן מול שקר. כן. מילסון, נגיעה לא נכונה, שהוא שקר. שחר, איזה יופי של כדור, איזה הזדמנות עכשיו להיכנס לתוך הרחבה, והזדמנות לכבוש שער, ואבו ניל רושם וי שלישי בתשע דקות. אבו ניל פה במשחק גדול, כי ההגנה פה הפקירה אותו, דור פרץ פה מקבל כדור נהדר, אבל אתה כבר, זה נראה כאילו חסן חילו משתלט עליו, ופה ניגש לא טוב אל הכדור חילו, הוא כבר לא יציב, הוא הולך עם הראש, דור פרץ יקבל פה הזדמנות, ואבו ניל עם היציאה שלו סוגר לו את הזווית ומונע כאן שער. זה כבר הצלה שלישית של אבו ניל, כל זה בפחות מ-10 דקות, מדהים. קניקובסקי, שחר, דוידה, עובר יפה, גם מצליח למסור את הכדור לזהבי, אבל השופט שורק לעבירה קודם לכן, עבירה למכבי תל אביב, סמוך מאוד לקו. הנה, זו משיכת החולצה שעליה שילוח מסמן את העבירה. דוד המכין את רגל שמאל, אבל כמו בכל הכדורים הנייחים של מכבי תל אביב, זהבי שם, הוא יקבל את ההחלטה האחרונה. בעיטה נוחה כמובן לבועט ברגל שמאל, אבל כל בעיטה כזו היא גם נוחה עבור ערן זהבי, אז כמו שאמרת, הוא יחליט מי ייבט. רביבו מבין שהוא לא ייבט את הכדור הזה והולך משם. דוידה או זהבי, אנחנו בדקה ה-12. זהבי אל החומה. עוד קרן למכבי תל אביב. ספינלי נדבק לפרץ. נדבק כדור הקרן, ושוב קרוב מאוד. ההרחקה הייתה כמעט מהקו. צד הרחוק, רחוק מדי, מעל הראש של פרץ. שוב הקרן, דור פרץ ראשון אל הכדור הזה. יש לסחרים פה הרבה מאוד מזל עם הרחקת הכדור של שקר. לוחצת גבוה, זהבי ודור פרץ עובדים גם שניים שלוחצים את הבלמים ואת השוער, הסכנין לא מסתבכת, מעיפה מהר כדורים קדימה,
ויש לשחקנים של סכנין מהירות, גם שקר, גם זה היה אחמד, הם שחקנים מהירים שיכולים בדרך הזו אולי להפתיע את ההגנה של מכבי תל אביב. אבל הכדור הזה בורח לסכנין. מעניין שבשלוש מארבע העונות האחרונות מאזן החוץ של סכנין טוב יותר ממאזן הבית שלה בדוחה. למשל העונה היא הוציאה 21 נקודות בחוץ, רק 13 נקודות בבית, ואם היא הייתה טובה בבית, לך תדע באיזה מקום היא הייתה מסיימת, אולי יותר גבוה מהמקום השישי, אולי גם יותר גבוה מהמקום החמישי. מילסון מקבל את הכדור, שני סכנינאים באים במטרה לחסום אותו, לא מונעים ממנו את המסירה, והכדור הזה הולך החוצה. תנועה יפה של רביבו, כשמילסון הולך אל הקו, אז הוא מפנה בעצם את השטח למגן השמאלי, לרביבו להיכנס לשם. שני שחקנים הולכים עם מילסון, הוא כל כך מאיים וכל כך מפחיד, שמתפנה שם המון שטח, ורביבו יודע לעשות את התנועה אל האזור הזה. המסירה האחרונה לא הייתה מספיק טובה, אבל זה משחק נכון מאוד של מכבי תל אביב. מילסון כל כך מאיים שהגנה מיד שולחת שני שחקנים לסגור אותו, וזה מיד מפנה שחקן אחר להיות חופשי. קניקובסקי. משפטי במשחק ה-12 ברציפות שלו בליגה. לדעתי יש כאן נבדל, וגם לדעת הקבע. מילאן מתארחת אצל פיורנטינה הערב 10:40. עוד כדור ארוך מדויק, אין כאן נבדל. שלושה שחקנים של מכבי תל אביב שועטים לעבר הרחבה, והם יצטרכו להישאר שם לקראת כדור הקרן. סכנין מרכזת את ההגנה סביב מילסון, שניים ושלושה שחקנים, ואז לדוידה יש יותר שטח בצד ימין. גם עכשיו היה לו את הזדמנות לאחד על אחד, מצליח להוציא את הקרן. קרן של דוידה. סבורית. לא מדויק. טאג'י רוצה את הכדור בחזרה, טאג'י, ומקבל אותו. לא, מהלך יפה של סכנין שמחזיקה עדיין בכדור, ועכשיו כבר לא. ופרץ עם נגיעה אחת, מהר מאוד זהבי רץ לאמצע, רוצה את המסירה, אבל יכול להיות כאן בעיטה לשער. דוידה דורש נגיעת יד, לא מקבל. עוד כדור מסוכן, ועוד עצירה של אבו ניל. בופון, לא אבו ניל. בופון. איזה עצירות מדהימות שלו. זה התחיל מהתקפה של דוידה שצריך היה למסור לדור פרץ בכלל, אבל הלך לבד, ואז התנועה של זהבי עם הפנים לשער, או מאונגה שוכח לרדת עם זהבי, ואז הוא מגיע עם הפנים לשער, שוב ממצב שממנו הוא בועט כמו שצריך לפינה. הפעם אבו ניל עם עצירה מופלאה שלו. האם הייתה כאן נגיעת יד? לא, לא, פוגע ברגל וניתז. ברגע שהיא מנסה להתמסר בחצי שלה, ישר שניים ושלושה שחקנים של מכבי תל אביב קופצים על הכדור. מכבי תל אביב עלתה פה עם המון התלהבות, עם לחץ גבוה, באה מוכנה למשחק הזה. חוסר מזל מקדימה ומשחק גדול בינתיים של אבו ניל.
טוב, פרץ עם 15 שערים העונה בכל המסגרות ועם שתי הזדמנויות טובות כבר הערב. בהתלהבות במשחק של מכבי תל אביב עם, עם הלחץ הזה, וזה לא מאפשר לסכנין שום ברירה אלא לשלוח את הכדורים האלה קדימה. אחת אחת בין מכבי לסכנין בפעם האחרונה ששתי הקבוצות נפגשו כאן בבלומפילד סיים את סדרת האכזבות של מכבי תל אביב מיד אחרי המשחק הזה. מאז מכבי תל אביב עם 5 ניצחונות ליגה רצופים, ובצד איבוד הנקודות של מכבי חיפה זה מה שיצר את פער 7. רביבו, יציאה מצוינת של מילסון, אוסף אליו את הכדור, הפעם יש אחד עליו והוא בינתיים מסתדר איתו, הוא בעצם כבר לא. עבודה יפה מאוד של דרוויש. מעט מאוד שחקנים בליגה שלנו מסתדרים עם מילסון, כמעט בכלל לא. עכשיו הוא הלך טוב של דרוויש שנשאר על הרגליים, לא נתן לו לעבור. פרץ, שחר, רן אוברם, סבורית, זהבי רץ לאמצע, אבל סבורית הולך אל דוידה. דוידה יש לו את שחר פנוי, שחר עם הרמה לתוך הרחבה. רן אוברם החוצה. יש לו מסה לספינלי. הוא עוזר בעבודת ההגנה, בלעצור כדור, לשמור על הכדור. גם קבע ששערים חשובים עבור סכנין מה שהגיע בינואר. פן אוברם, חיס כדור טוב לאמצע. פרץ, דוידה. שחר. דוידה צפוף מדי, עם גם דוידה וגם פרץ וגם עידו שחר משחקים כולם במרחק של מטר, מטר וחצי אחד מהשני, קצר הזה, אין מספיק שטח שם לשחק. הערב ב-10:50 מנצ'סטר יונייטד אצל ברנטפורד. אבוניל, משחק השיא שלו היה נגד באר שבע, שם הוא רשם 8 הצלות, כאן ברבע שעה כבר היו לו 4. כן, בן 22, עם עתיד גדול לפניו, אבוניל. ובדרך כלל כשאנחנו אומרים משפט כזה, הוא חוטף גול. מילסון. מילסון! ואם לא אבוניל, יש שחקן אחר של סכנין שעוצר את מילסון. שחר. דוידה. אבוניל, מילסון, הוא לא ינסה עכשיו לבעוט לשחר, הוא שוב אל השער, הוא שוב הולך אל דוידה. שחר. קצת מזכיר לי את המשחק ששידרתי כאן לפני חודש וחצי, אחת אחת בין מכבי תל אביב לסכנין. מכבי תל אביב
לא הייתה טובה כמו היום, אבל היא שלטה במשחק, ביקרה ברחבה של אבו ניל לא מעט פעמים, ספגה בסופו של דבר את השאר ובקושי השוותה לקראת הסיום. מעניין אם התסריט הזה יחזור גם הערב. היא משחקת בקצב מאוד גבוה, מכבי תל אביב. אני רוצה להגיד את זה, גם בלי כדור, ודאי עם כדור, לראות כמה זמן היא תחזיק בקצב הזה, כל עוד היא גם לא כובשת. נחמיה עשה מספיק ערני כדי לקחת את הכדור הזה לפני זי אחמד. חילו מייצר עוד קרן למכבי תל אביב. פאן אוברם. שחר. שקר. ספינילי לא יגיע לכדור הזה. שקר. עם שני שערים העונה, שניהם נגד מכבי תל אביב. שלושה מארבעת שערי הליגה האחרונים של שקר נגד הצהובים. מילסון. ננסה להיכנס מילסון. תוך כדי כך, עבירה על סוטירי. סוטירי הוא חוזר הערב מהכרטיס האדום שספק נגד חדרה, ואני בטוח שזה יותר, הרבה יותר כואב מהכרטיס האדום. נזק כדי להגיע ראשון לכדור, מרחיק אותו החוצה, משפטי אומר לו היית יכול להשאיר את זה לי, אבל לא נורא. חוץ של דרוויש. סבורית נראה כאילו מעיף את הכדור, אבל זה בעצם הופך למסירה טובה. עכשיו שחר מצטרף. פרץ גם הוא באזור, שחר ודודה בינתיים מחליפים מסירות ביניהן. עכשיו ון אוברם. נחמיאס. סבורית. הרעיון היה טוב, הביצוע פחות.
היה יפה לראות, קניקובסקי עשה את הריצה לעומק ומשך אותו מאונגה, הוא בעצם פינה את השטח לסבורית להיכנס אליו, המסירה האחרונה לא הייתה מספיק טובה, אבל מחשבה טובה של מכבי תל אביב בהתקפה הזאת. פן אוברהם, משתמש שוב במילסון. רביבו, עוד כדור לא מדויק. פאון עשה את שלו, שחת עבירה. כן, שריקה קצת רכה, דה, כתף אל כתף, שני שחקנים הולכים אל הכדור. העבירה הייתה רכה, השריקה הייתה חדה מאוד. לגמרי, תיקון מדויק. ונכנס לאמצע, וגם הכדור הזה לא מגיע אליו. שבע אפס למכבי תל אביב בקרנות. תגיד, החוק הזה של שלוש קרנות פנדל כבר מוטל? בשכונה אולי עדיין, אבל... סוטיריו, יש לו הרבה פגישות עם השופט היום. ולאבוניל יש הרבה פגישות עם הכדור. יציאה טובה גם של אבוניל. ראינו אותו עד עכשיו משחק נהדר שלו על הקו עם עצירות הכדור בהקבעות. הוא עוד לא תמיד יצא מהקו שלו, עכשיו הוא יוצא טוב, קולט את הכדור. הופעה מרשימה מאוד של השוער הצעיר הזה. אוי, זה מחדל גדול של ספינלי. והנה ההזדמנות של מילסון. לא יכול להגיע למצב של ביתה, בסופו של דבר הוא עושה את זה ברגל שמאל, ובסופו של דבר גם הכוון עם הדגל לנבדל. סכנין נופלת בפח הזה פעם אחר פעם, ברגע שהיא מנסה להניע כדור בחצי שלה, זה כבר אחרי חטיפת הכדור, ברגע שהיא מנסה להניע את הכדור, מיד יש שם לחץ, שלישיית הקישור של מכבי תל אביב עושה לחץ טוב, הפעם זה הנחמיאס שחטף, ומילסון היה נבדל, אז אנחנו לא נספור את ההצלה הזאת. אני לא מאמין שסכנין כבר מהדקה ה-30 מבזבזת זמן. העודים של מכבי מאמינים. זהו חילו. וזהו בירם קיאל, שסיים את העונה אחרי שני משחקים בלבד עם הפציעה הקשה שלו. ואתה חושב שאם הוא היה משחק, לאיזה גובה הסכנין הייתה מגיעה מעבר למה שהיא הגיעה. זה מחזק עוד יותר את ההישג של סכנין בעונה הזו. העובדה שהיא איבדה את הכוכב הכי גדול שלה. עכשיו זה כבר נראה יותר כמו בזבוז זמן. הנוברם בשליטה מלאה על האמצע. תיקול נקי, תיקול נקי, אבל שוב חסימה, לסכנין אין לאן ללכת, אלא אל אבוניל. רביבו, מילסון. סבורית, אולי פעם שנייה שמשפטי נוגע בכדור מתחילת המשחק.
מכבי תל אביב נהנית גם מהרחקת הכדור הזאת. זהבי נותן קטנה ורץ לאמצע. רביבו, מילסון. רביבו, שוב מחפש את ההרמה. הפעם הכדור מגיע למטרה שלו. שחר! לקרן נוספת. עידו שחר קבע צמד נגד נתניה. שער אחד נגד אולימפיאקוס. הוא רעב לעוד שערים. קניקובסקי גבוה מעל הראש של פרץ. 34 דקות. אני עדיין לא אומר 34 דקות מתסכלות של מכבי, אבל התסכול יגיע אם בדקה 50 או 55 מכבי תהיה עדיין על האפס. יש את המשחקים האלה שבהם התוצאה היא 0-0 ואתה מרגיש שאתה לא נכנס למשחק ודברים לא הולכים לך. כאן אי אפשר, מכבי תל אביב באמת משחקת כדורגל טוב, עם אנרגיות גבוהות, עם לחץ גבוה, היא מגיעה למצבים. התיאום בין דוידה ועידו שחר בצד אחד הוא טוב מאוד. היא מסדרת לחלוצים של שחקני התקפה שלה את המצבים, אבל פוגשת שוער טוב. נקודה. כי ביתר המערכים סכנין... הנה אולי זה היה אחמד יעשה עכשיו משהו. השחר לא נותן לו. קניקובסקי. איפה מילסון? מילסון באמצע. רביבו עכשיו בצד שמאל. רביבו זה לא מילסון. אנחנו מדברים הרבה על אבו ניל, שהוא באמת הבולט כאן, אבל גם דרוויש עושה עבודה נהדרת בצד ימין של ההגנה. הרבה מאוד נגיעות בכדור. מונע ממילסון, עכשיו גם מונע מרביבו. חור בהגנה של מכבי תל אביב. נלחמת גם על הכדור הזה וזוכה בו. ובסופו של דבר הכדור החוץ יהיה של מכבי תל אביב. והיא ממהרת. וכשאתה ממהר, אתה מאבד. פינלי לא יגיע. משפטי דוחף את הכדור לעבר מחצית המגרש של סכנין. רויונגה. תרוויש. כדור לא טוב של שקר. מכבי תל אביב צריכה להיזהר שם בצד שמאל של ההגנה שלה, בצד ימין בהתקפה של סכנין מדי פעם, זה לא קורה הרבה, אבל כשאנחנו רואים את סכנין יוצאת קדימה זה לרוב בצד הזה עם שקר ועם דרוויש, שגם הוא במשחק טוב מאוד היום דרוויש. אומיונגה, יופי של כדור, שוב מגיע דרוויש. כדור טוב! אבל כדור שנלקח ברגע האחרון. סכנין הולכת לקרן הראשונה שלה. אכן. לא בפעם הראשונה שרביבו נשאר מצד שמאל בהגנה לבד מול שני שחקנים. כל 10 שחקני השדה של מכבי תל אביב במגננה לקראת הקרן של סכנין. כדור לא עובר את השער ובסופו של דבר נוחת בידיים של השוער משפטי, אבל רגע מסוכן מאוד. סבורית הוציא שם כדור מקו השער.
סבורית חוזר אחורה, חוזר אל קו השער, וממש מוציא מקו השער את, את הכדור הזה. משפטי כבר נכנע. הבנה יפה מאוד של סבורית את, את המהלך, כי הוא יצא כבר אל קו החמש, אבל ברגע שהכדור הזה הורחק, הוא חזר אל קו השער, בדיוק בגלל המהלך הזה, למנוע נגיחה של שחקן של סכנין, קורא את המהלך בצורה פנומנלית סבורית, ומציל פה את מכבי תל אביב משער יתרון של סכנין. רענן, אנחנו איתך. אז רובי קין מצד אחד מתוסכל מההחמצות הגדולות, או יותר נכון מהעצירות של השוער של סכנין, מצד שני, רגע בוא נשאיר לך את זה רמי, לא נמשיך. אז רובי קין בעיקר כועס על השחקנים שלו בחלק האחורי, על זה שהם משחקים באש גם מבחינת השמירות וגם מאיבודי הכדור, הוא מזהיר גם את המגנים וגם את הבלמים, תיזהרו, אל תעשו שטויות. שש דקות להפסקה. מכבי תל אביב עם 10 ניסיונות, 4 מהם למסגרת. 2 הניסיונות של סכנין הלכו למסגרת. זהבי, פרץ, קניקובסקי, זהבי. מהלך יפהפה, אבל בסופו של דבר גם זה נגמר בנבדל. כן, בהכנסת הכדור לזהבי היה שם כבר נבדל. משחק בסירות טוב כאן, אולי מחכה מעט יותר מדי זמן קניקובסקי ושהוא מוסר, היה צריך למסור רגע קודם לכן. קצת יותר מ-20,000 ביציעים של בלומפילד. שקר. כל פעם שסכנין יוצאת צד ימין, יש לה יתרון מספרי שם. רביבו כל פעם לבד, הוא לא מקבל עזרה, לא מהקשרים ולא ממילסון. מילסון מסרב לרדת. לא, הוא לא יורד. מתחת לקו האמצע. שזה בסדר, אם יש איזושהי קביעה שם אצל מכבי תל אביב, שאם מילסון לא יורד, אז מישהו צריך לצאת שמאלה, אם זה קניקובסקי, אם זה ונוברים, אבל רביבו נשאר לבד פעם אחר פעם. ודרוויש ושקר מנצלים את זה. סכנין הולכת מצד ימין פעם אחר פעם. שוב סכנין מפסידה במאבק על הכדור. זאת דחיפה מקופלת. דודה חיפש את הפנדל במקום למסור לשחקן שעמד לידו בעמדה נוחה, הוא חיפש את הפנדל. לא שורקים על דחיפות מהסוג הזה כבר מזמן. הנה שוב איבוד כדור ומילסון לא מנצל את זה. אומיונגה חלש מאוד. מילסון. עוד בעיטה שנבלמת. ספינלי מחליק על הדשא ומאבד את הכדור. מילסון כבר שוב עם הפנים בדרך אל השער. קניקובסקי עם כדור הרוחב. וההגנה של סכנין מסרבת להיכנע בינתיים. רביבו. סבורית. מילסון מכניס כדור, רביבו פנוי לגמרי, אף אחד לא ניגש אליו. תגיד, מכבי תל אביב תכניס פה גול היום? כל עוד יש את אבו ניל שם, זה יהיה קשה מאוד. עם הרגליים, עם הידיים, עם הגוף, בכל דרך.
זהבי רוצה, זהבי מקבל, וזהבי נותן בחזרה למילסון, ורץ לאמצע, כמו שצריך, מילסון. מתעסק יותר מדי באחד על אחד מילסון. אומנם זה אחת מהיכולות הטובות שלו, אבל לפעמים צריך לדעת למסור מהר יותר. מצאת אבל פתאום מול חילו, אז אמר אולי אני אנסה מול חילו, כי מול דרוויש זה לא הולך. את חילו הצליח לעבור. רביבו. נסקדור, שזוכה מיד למענה של ההגנה של סכנין. שקר משנה כיוון, נסגר על ידי שניים, פרץ לוקח לו. מילסון מחזיר לפרץ. ואומיונגה מוציא את זה לחוץ. נחמיאס. סבורית. פניקובסקי. דוידה. תראו כמה פנוי שחר. דוידה הולך אליו ושחר מוציא בעיטה לא לעניין. דוידה עושה פה דברים נהדרים היום. עכשיו תהיה פה בדיקה, האם יש כאן פנדל? כן, עכשיו השופט מרים את היד ושם את האצבע על האוזן. המצלמה תגיד לנו. קלר לא באמת מרחיב את נפח הגוף או משהו כזה. זה לא... אין סיבה לשרוק כאן לפנדל. כן, החלטה מהירה של עבר לא להתערב. 3 דקות תוספת זמן למחצית הראשונה. דוידה עושה היום את הדברים שבדרך כלל מילסון עושה. אחד על אחד האלה, הוצאות הכדור, המסירות בזמן, בדרך כלל. רביבו, מילסון. רביבו מנסה להכניס את מילסון. אפילו האופטימיים ביותר באוהדי מכבי תל אביב לא באמת האמינו שיש כאן פנדל. רק לחזק את מה שאנחנו רואים פה, כמה מכבי תל אביב טובה וחזקה, בעיקר בצד ימין. אז קודם יש את המהלך הזה כמובן, עם המסירה של רביבו והעצירה של אבו ניל. אבל בעיקר מצד ימין, שחר ודוידה, הם השניים עם אחר בפעולות במכבי תל אביב. 10 מצבים, 10 איומים של מכבי תל אביב, 4 מתוכם הגיעו מדוידה, מבעיטות שלו או ממסירות, בישולים שלו לאיומים האלה. מצד ימין, מכבי תל אביב בסדר גמור היום. גם הגנתית וגם התקפית. אומיונגה, שקר. השניות האחרונות של תוספת הזמן, קהל ביציעים חסר סבלנות, הוא רוצה לראות את משפטי מעיף את הכדור למעלה. מכבי מאבדת גם את הכדור הזה, ורובי קין כנראה מאבד את ההזדמנות האחרונה שלו לרדת לחדרי ההלבשה ביתרון. לדגש הוא על המילה כנראה, כי מילסון הולך להתקפה חדשה. אני
שילוח מסיים את המחצית הראשונה חד צדדי מול מכבי תל אביב נגד אבו ניל 0-0. אגב, השער הבא של מכבי תל אביב יהיה השער המאה שלה בליגה נגד סכנין. ואנחנו חייבים לכם עדיין את הדיווח של מאי מהספסל של סכנין. מאי. כן, אז המאמן דראפיג' מאוד עצבני וכועס. הוא אמר, ירדתי מאוד כועס למחצית, כעסתי על השחקנים שלי. הוא אומר שחלקם התלוננו על הצום, אני מזכירה, יש את צום הרמדאן. רגע. טוב, חילו משחק באש, הוא לא היה צריך לקחת את הכדור, ומכיוון שמולו היה ג'ינג'י, והג'ינג'ים ממהרים מהירי חימה, אז התפתחה לנו כאן תקרית קטנה. ביי, אנחנו שוב איתך. ביקש מהם בעיקר לשמור על הכדורים השניים, להיות יותר אגרסיביים, יותר מדויקים, גם בהתקפה ובעיקר בהגנה. הוא אומר להם, תלחצו בחצי שלהם, לא בחצי שלנו. תודה, מאי. מילסון מתחיל את העבודה גם במחצית השנייה, ויציאה של אבו ניל. הוא מחבק את הכדור. ועכשיו, מאחורי הגב שלו, שער 11, שים לב, אבו ניל. מילסון. אולי הוא רוצה לעשות את זה לבד, אבל כשהוא לא יכול, הוא נעזר בחברים שלו. דרוויש חזר יפה, הנה, מילסון מצליח לעבור אותו, אבל מקבל גם את העזרה פעם אחת מסוטיריו, וגם חוזר לעמוד ולסגור את מילסון. בינתיים הופעה טובה של דרוויש. עבירה על שחר. דחיפה, עבירה כמובן. מילסון, זהבי. רביבו מבקש להשתתף במשחק, אבל הכדור כבר לא יגיע אליו במקרה הזה. סוטיריו מעיף את זה. שחר. פרץ. קניקובסקי. קבי מניע את הכדור מימין לשמאל. מילסון. מניע את הכדור ממילסון למילסון. יש פער מאוד גדול במכבי תל אביב בין צד ימין לצד שמאל. בצד שמאל יש לה את השחקן אחד הטובים בליגה בוודאי, מילסון, אבל הוא מאוד מאוד בודד והולך מאוד, משחק לבד ולא מקבל מספיק תמיכה. בצד ימין, התיאום בין שחר ודוד, המצד הראשונה, הוא היה נהדר. הם כל הזמן שיתפו פעולה ביחד, כשאחד הלך אל הקו, השני נכנס פנימה, החליפו מקומות ביניהם. זה פער מאוד גדול בין שני האגפים אצל הקבוצה הזו. קלר. טאצ'י. הכוון אומר נגיעה האחרונה שלו. נחמיאס. סבורית. רביבו. יאס.
דוידה. סבורית אוהב לנצל את השטחים הפתוחים. פרץ מקבל. דוידה. מילסון. ספינלי. עבירה עליו. מילסון החליט לבקר בצד ימין. שם קוראים הדברים, הוא גם ראה את זה במחצית הראשונה, אז הוא עבר לשם. ומכבי תל אביב כמובן רוצה לבודד את מילסון, ראינו לאורך כל העונה הזו כמה דברים יפים הוא יכול לעשות כשהוא מקבל את ההזדמנות לאחד על אחד, אבל קשה לו מאוד במשחק הזה, כי דוויש עומד מולו, מקבל גם את העזרה, הוא תמיד אחד מול שניים, ומכבי תל אביב יותר מסוכנת מצד ימין, היה צריך לקבל קצת יותר עזרה מילסון באגף שלו. קלר. טאג'י. על פי צורת המשחק של סכנין היום, נמנעת מטאג'י היכולת להציג את היכולת האמיתית שלו. ממש, ממש. מעט מאוד נגיעות בכדור. הוא עובד בעיקר, עושה עבודה הגנתית מול הקישור המאוד עוצמתי של מכבי תל אביב. בוא נראה מה קרה כאן לפרץ. יש כאן דריכה של טאג'י על הרגל שלו. וואו, שתי הרגליים. אחמד דורך על רגל שמאל וטאג'י דורך על רגל ימין. ופרץ מתקשה קצת להתאושש, אבל עוד כמה צעדים ויהיה בסדר. זהבי, יכול לבעוט לשער זהבי, אבל הוא בועט החוצה. 17 שערים יש לו לזהבי בכל המסגרות נגד סכנין, יותר מאשר נגד כל קבוצה אחרת. זהבי בדרך כלל בעמדה הזו הוא לא נוגע בכדור בכלל, הוא בדרך כלל נותן לכדור להתגלגל ואז בועט בפעם אחת. פה הייתה את הנגיעה הנוספת כדי לסדר לעצמו את המצב, ועוד כנראה פוגע שם בדרך בשחקן של סכנין וצריך להיות שם קרן, אבל בדרך כלל זהבי עושה את זה בנגיעה אחת ולא בשתי נגיעות. הכדור של נחמיאס. שחר. שוב זהבי, אבל הוא מקבל הפעם ליווי צמוד. טאג'י. ממשיך עם הכדור על הקו. ספינלי. אמנם הוא מארגנטינה, אבל לא מצדיק את הציפיות. שחר. אומיונגה. יש עכשיו מספיק שחקנים לסכנין כדי לייצר איום על השער של מכבי תל אביב. אומיונגה מהאוויר, חלש לידיים של משפטי, שהגיע הזמן שגם הוא יקבל תשורות מהקהל. כן, אבל הוא היה צריך להוציא את הכדור הזה מהר לדוידה, השתהה, וקלר ראה את זה, סגר טוב את דוידה, ובעצם קלר עם הסגירה הזו מנע את המתפרצת של מכבי תל אביב. פנוברם. מילסון. אל מי הוא ילך מילסון? הולך אל שחר. שחר מנסה ללכת אל השער. ון אוברם.
חזק מדי בשביל פרץ. עוד משחק עונה באנגליה ועוד איזה משחק מחר, 6:15, סיטי, ארסנל. המחליפים של רובי קין מוכנים לפקודה. עם שור שני שחקנים שסכנין עוצרים את מילסון. הוא נהדר, אבל זה כיף לראות שחקן כזה, מילסון. שחקן שעושה את הדריבל, רץ כל כך מהר. כדור לתוך הרחבה מורחק על ידי אחד מעשרת שחקני השדה של סכנין שהצטופפו בתוך תיבת החמש. אגב, העצירה הזאת של אבוני לא תחשב, כי הידה כאן נבדל. כן. מכבי תל אביב מנסה עוד פעם ועוד פעם עם ההגבעות האלה, כי מאוד ברור, אבוני לא יוצא מהשער שלו, הוא ממעט לצאת מהשער שלו, הוא נהדר על הקו, ראינו את ההצלות שלו, אבל מכבי תל אביב מנסה עם הרמות האלה, כי השוער לא יוצא. לא עוזר לה בינתיים. שפת הגוף של רובי קין על הספסל, האיש פקעת עצבים. דוידה, פרץ, מאבד את הכדור הזה, אומיונגה, ארבעה על ארבעה, אומיונגה נותן את הכדור לזי אחמד, וזי אחמד עושה את הסיבוב וסוחט קרן מהג'ינג'י. הוא גם דריבליסט טוב, זי אחמד, עם מספרים יפים מאוד של דריבלים העונה. עובר יפה את עידו שחר, אבל לוקח לו יותר מדי זמן לשחרר את הכדור, ואז שחר כבר חוזר ומצליח לסגור. אנחנו רואים איך בעיקר אומיונגה מצליח לעתים לעצור את ההתקפות של מכבי תל אביב ולצאת מהר, מהר קדימה. קרן של סכנין. אומיונגה, הגנה של מכבי תל אביב רצה קדימה במטרה ללכוד את שחקני סכנין בנבדל. והכדור של פאון החוצה. שער הבכורה של פאון בליגה שלנו היה שער נגד מכבי תל אביב בניצחון של הפועל באר שבע. פאון ניצח את מכבי גם עם קלוז', עם סכנין עדיין לא. אומיונגה. הדור לא מגיע אל זי אחמד, אבל יישאר של סכנין אחרי ההרחקה הזאת של שחר. מלחיץ מאוד את טאג'י עם הביתה הזאת, וזה מייצר עכשיו הזדמנות לקניקובסקי שבוא את החוצה. קניקובסקי יש ארבעה שערים נגד סכנין, כולל צמד ב-7-0 המפורסם לפני כמה שנים במדי נתניה. טעות ראשונה של אבוניל היום עם המסירה הזו. אני מרגיש שאולי מכבי תל אביב צריכה איזשהו שינוי
באמצע, כי זה כבר לא הקצב שראינו במחצית הראשונה, עם ההתנפלות על שחקני סכנין, הלחץ הגבוה, חטיפות הכדור. כן, מכבי מקבלת מתנות ומיד מחזירה אותן. שוב מילסון, פרץ, דוידה, מכניס הכדור לזהבי, וזהבי יוצא עם קרן. הנה בא כדור הקרן. פאנו עוברם, דוידה, מקבל במתנה את הכדור בחזרה, פאנו עוברם לא מצליח לעבור, וסכנין משלימה 61 דקות של מלחמה, במקרה הזה זוהי עבירה על מילסון, עבירה של זי אחמד. דור חוגי הוא המחליף הראשון בסכנין. עוד כדור! וואו! אבו ניל! אבו ניל! אני חושב שאחרי העצירה הזאת אפילו חלק מאוד מכבי תל אביב הריעו. הבעיטה מדהימה של מילסון, הוא נוחת לו על הרגל, מהאוויר, עולה נפלא, ואבו ניל בהופעה מהגדולות שראינו עד עכשיו ששוער. דוידה מחכה יותר מדי, בסופו של דבר לא מוצא את המסגרת. מכבי מסוכנת בערמות האלה, בהגבעות, בהקודים. שוב, הכדור הזה שמורחק אין מילסון מהאוויר, הוא בועט פה כדור נפלא, בעיטה נפלאה, והעצירה של אבו ניל, זו בעיטה חזקה, ושם את הידיים כמו שצריך, עודף את זה לקרן. היי, ספרי לנו. כן, אז הרבה הערות לספינלי במהלך המשחק, על חוסר דיוקים, על עיבודי כדור, ובסוף זה עלה לו בהרבה המשחק. במקומו נכנס דור חוגי, מאוד מרוצים עם הביצועים של דור חוגי במשחקים האחרונים, ונראה מה יהיה במשחק הזה. כן, לפחות במשחק אחד הוא היה טוב, כאן בבלומפילד, צמד נגד הפועל תל אביב. עם דוידה. חוקי גם יוסיף מהירות, הספינלי הוא שחקן טוב עם הגב לשער, לעצור את הכדור, עם החקות להצטרפות, חוקי יכול להוסיף עוד ממד של מהירות במתפרצות של בני סכנין. בטח שמכבי שולחת כל כך הרבה שחקנים קדימה. אין סוף קרנות למכבי תל אביב, אבל עדיין 0-0 הלוך התוצאות. בסוף הסכנה מבחינת סכנין זה בהגבעות האלה, בקרנות, בהגבעות לרחבה, שם מכבי תל אביב מוצאת את ההזדמנויות שלה. עם שוער שנשאר על הקו, עם יתרון גובה של שחקני מכבי תל אביב באמצע. שילוח מרגיע את הרוחות בתוך תיבת החמש, מכבי לוקחת את כדור הקרן. זהבי. אומיונגה.
הוציא את הכדור יפה. חוגי. כדור טוב לצד ימין. סכנין עם הזדמנות כאן, אבל מסירה לא טובה לאמצע. רומי אונגה שהתחיל את כל העסק הזה. ועכשיו פרץ. אני לא יודע אם השחקנים של מכבי מתוסכלים, הקהל של מכבי כן. כן, פרץ היה צריך למסור מוקדם יותר ולסובב את הכדור הזה פנימה, לתת לדוד את הכדור הזה לריצה, אל העומק, אל השטח. הסירה לא הייתה טובה. ראינו את חוקי שנכנס לפני רגע, טרי, אז גם מהיר עם הכדור וגם לוקח את מקבל את ההחלטה הנכונה במסירה שלו לצד השני אל שקר. השחקנים התעייפו, היה פה קצב גבוה בחצי הראשון, השחקנים התעייפו. שמכבי תל אביב צריכה פה איזשהו חילוף כדי לרענן קצת את את ההרכב הזה. כן. וזה תורג'מן. סבורית. שחר. פרץ רוצה את הכדור ממילסון, מקבל אותו. רביבו מנסה. החלטה לא, לא טובה של רביבו. גם הוא הולך לרגל ימין, וגם כשיש לו כמה שחקנים ברחבה, עם איזשהו יתרון מספרי, כי פתאום ההגנה של סכנין קצת יצאה לצדדים, לאגפים, כאילו של סכנין של מכבי תל אביב. רביבו כן מצליח לשחות כאן קרן. גם את כדור הקרן הזה, סכנין מעיפה לכל הרוחות. ויכולה לעשות עכשיו למתפרצת. סכנין עם שלושה שחקנים מול השוער, וזה 1-0 לסכנין. מדהים, שקר וזי אחמד עושים את זה. מכבי תל אביב לא מאמינה שזה קורה לה. אנחנו בדקה ה-68 וקומץ האוהדים של סכנין הוא זה שחוגג ביציע. הלם בבלומפילד. סכנין שוב עולה ליתרון נגד מכבי תל אביב. מה, מכבי תל אביב טוענים שהייתה כאן עבירה? שהייתה עבירה של שקר בדרך כשהוא לוקח את הכדור הזה. עידו שחר מפספס את הכדור ולכן בעצם יש לה מתפרצת. הנה כאן, בוא נראה האם יש כאן דריכה. אני לא רואה שם. אתה רואה שם מגע בין שקר לקניקובסקי? תראה, הוא לא היה נופל סתם. כן, צריך לראות את זה שוב, אולי הילוך איתי יותר. לא ראיתי שם מגע ביניהם, תכף צריך לראות את זה שוב. זי אחמד כבש כאן בדקה ה-95 נגד הפועל תל אביב, מאז עברו 12 משחקי ליגה ללא שער שלו, ואם עבר לא יפסול את השער הזה, הוא יחגוג כאן 1-0 נגד מכבי תל אביב. אם יש מגע, זו עבירה, וזו עבירה שצריכה להביא לפסילת השער, כי העבירה הזו, אם יש עבירה, נותנת יתרון לשקר, ושולחת אותו קדימה. אבל אני לא רואה את המגע שם, צריך לראות את זה שוב. אם יש מגע, זו עבירה כמובן, אבל אם אין מגע... זהו רגע קריטי מאוד, לא רק במשחק הזה, אלא גם יכול להיות רגע קריטי במאבק על האליפות. לאן תלך ההחלטה בסופו של דבר? האם להשאיר את הספרה אחת ליד השם בני סכנין או להוריד אותה בגלל עבירה? היה ספק רב אם היה כאן מגע, אבל נדמה לי... כן, השופט הולך לראות. אוקיי, אם הם רואים מגע, זו צריכה להיות עבירה וזה צריך לפסול את השער.
אז אתם נכנסים לאפליקציה ספורט אחת לענות האם ההחלטה לבדוק את המהלך הייתה נכונה? השופט עוד מתלבט על ההחלטה? החבילה כבר אצלכם. קרגו, חברת ההפצה של ישראל. רגל שמאל של שקר ורגל ימין של קניקובסקי. תראה, קניקובסקי כבר בחצי נפילה, אבל... כן, כאן, האם יש גם את רגל שמאל של קניקובסקי, וגם, הנה, כף הרגל, כף רגל ימין. כן, אבל צריך לתת למהלך ללכת קדימה, הנה. אני חושב שקניקובסקי כבר היה בחצי נפילה. השאלה אם שילוח ילך עם עבר. או שייכנס להיסטוריה כאחד מאלה שלא קיבל את החלטת עבר, הוא מתלבט, הוא מתלבט. וההחלטה של שילוח, רגע, הוא עדיין מתלבט. הוא רוצה לראות מגע, הוא חייב לראות מגע. אם לא רואים פה מגע, אם הוא לא יכול להגיד בוודאות שיש כאן מגע, הוא לא יכול לפסול את השער הזה. פסל. חיוך מר על פניו של דראפיץ' ושעקת ניצחון של מכבי תל אביב. אין שער, אחד המהלכים היותר יפים שראינו השנה נפסל בגלל אותה דריכה לרגל. דוד היוצא, דור תורג'מן נכנס, ובעצם הכניסה שלו דור תורג'מן הופך להיות השחקן השני במכבי תל אביב ששותף בכל 27 משחקי הליגה. הראשון הוא ערן זהבי. רענן, דבר איתנו. טוב, קודם כל שמחה גדולה על הספסל של מכבי תל אביב. היה כאן גם חילוף בזמן הצהלות. דור תורג'מן נכנס במקומות של דוידה. הייתה כאן התייעצות מאוד מאוד ארוכה לפני החילוף הזה. אולי נספר על זה אחר כך, בינתיים אליך. לא, סכנין מאבדת את הראש כמובן, מרגישה פה מקופחת, אתה יודע... אני חושב שדי בצדק. כן, אני לא רואה מגע, אני לא רואה את המגע שם. אם יש מגע, כנראה שהם בטוחים ב-100% שהם רואים מגע שם בין קניקובסקי, בין שקר וקניקובסקי. אבל שקר שמקבל את הצהוב, אתה יודע, לא, בחירת סכנין לא לאבד את הראש כאן. כדור חופשי למכבי תל אביב, שננסה לנצל את אובדן ההשתונות של חלק משחקני סכנין. מכבי מכניסה את דור תורג'מן לצד שמאל ומעבירה את מילסון ימינה. תורג'מן מאבד את הכדור הראשון שלו. ואתה יודע, פה רובי קין רוצה להכניס שחקן התקפה נוסף ואני מבין אותו, אבל הוא נופל פה אולי לאיזשהם חישובים שמילסון כמובן מצוין, וזהבי הוא האיש של הגולים. דוד היה השחקן הכי טוב היום משלישיית ההתקפה. הוא היה השחקן שיצר את המצבים, הוא שחקן שהגיע לאיומים. נכון, הוא קצת אולי נחלש בחצי השני, אבל התאום שלו עם שחר היה מצוין. הנה שוב, המהלך הזה בין... יכול להיות שיש שם מגע. אם יש שם מגע, אז אפשר להבין את פסילת השער. אני קשה לי לראות פה את אם יש מגע בין השניים. כן, זה היה מאוד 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 גבולי, ואני חושב ש... עבר לקח על עצמו החלטה מאוד מאוד קיצונית. זה בעיקר העניין, כי כשעבר צריך להיות בטוח ב-100%, 100% להגיד הנה פה יש מגע ויש עבירה, כי אם לא, הוא לא יכול להתערב, הוא לא, אסור לו להתערב בהחלטה של השופט במגרש. עבירה של פרץ. אדריאן פאון. דור חופשי של פאון שמוחרתיים יחגוג יום הולדת 29. הוא הולך לעבר השער אבל לא לעבר המסגרת. Thank you.
מפה לשם, אנחנו כבר בדקה 75. עוד כדור חוץ לסכנין. ועכשיו תיפתח ההזדמנות למילסון, כאשר טורג'מן מסמן לו בצד הרחוק. מילסון הולך קצר אל קניקובסקי, וקניקובסקי עם כדור הרוחב. טורג'מן מגיע לכדור הזה ושולח אותו לשער 11. התקפה יפה של מכבי תל אביב, לעומק, מצד לצד. מצד לעומק של קניקובסקי נהדרת. איזה הזדמנות לטורג'מן שלא כבש בשבעת משחקי הליגה האחרונים שלו. מצא את הרשת של סכנין בגביע הטוטו בתחילת העונה, אבל לא הצליח לעשות את זה עכשיו. הוא מגיע נמוך מדי עם הרגל, מתחת לכדור, במקום לשלוח פס ישר אל הרשת. הוא מגיע מתחת לכדור והכדור עולה למעלה. תקופה טובה של מכבי תל אביב זו הייתה. מילסון. חוגי בא ונסות לחטוף את הכדור הזה. מילסון. תראו את פרץ. נכנס טוב, אבל לא מצליח להחזיק את הכדור פרץ. האמת שגם סכנין לא מצליחה להחזיק את הכדור, אבל לפחות היא מרוויחה את כדור החוץ הזה. עוד חילוף במכבי תל אביב, ונכנס מלדה, האיש שכבש את שער השוויון בדקה ה-88 נגד סכנין בפעם האחרונה שהשתיים נפגשו כאן בבלומפילד, יונס מלדה. ואם אנחנו כבר מדברים על שערים של מלדה נגד סכנין, נזכיר את הרביעייה שלו ב-7-0 של נתניה נגד סכנין מלפני כמה שנים. דור תורג'מן. עכשיו זה שינוי כבר של המערך, כי קודם זה היה שחקן כנף במקום שחקן כנף, תורג'מן החליף את דוידה, עכשיו יוצא הקשר האחורי יוריס ונוברים ומחליף אותו מלדה. שני חלוצים עכשיו למכבי תל אביב, מלדה לצד ערן זהבי. רביבו. מלדה. הוא מצליח לשחות קרן. ארבע עשרה קרנות למכבי תל אביב. תורג'מן נוגח החוצה וגם נפגע תוך כדי כך. האם יש כאן עבירה של אבו ניל? לא. או שאתה אומר כן? לא, לא, לא. אני מנסה להסתכל, היה לפני שבועיים מהלך של קרן להפועל פתח תקווה, ושם מול הפועל ירושלים עם אדלי אדבאיו שנתן שם אגרוף ממש בפנים של שחקן שעלה לנגוח, זה היה ממש חזיתי. כאן זה מאחור, אני לא חושב שיש כאן סיבה לשאוף בפנדל. אנחנו בדקה ה-80, אבל בגלל סיפור עבר תהיה לנו תוספת זמן, לדעתי לפחות של 3 דקות רק על עבר.
סבורית. אתם בוחרים את שחקן החודש ומיד נספר לכם על החילוף. יש לכם שאלת נדלן? עופר פטרסבורג מוואלה נדלן יענה לכם. וואלה נדלן, זה נכס בשבילכם. בחמה שכן מזכיר את הדירה? ייכנסו לוויצ'ק וגלו. רנט AI, מחירון הסחירות הראשון בישראל. הספשיילים של BBB, קלאסיקה בשריקת הפתיחה. מאי, ספרי לנו על החילופים. כן, אז אני אעשה רגע סדר מהגול הטעון מאוד מאוד פה בספסל של בני סכנין. מאוד התעצבנו מצד אחד, מצד שני, יש פה הרגשה שזה יכול לקרות, הם יכולים לעשות את זה, ולכן חילוף כפול של קשרים, להכניס יותר עומק ויותר חוזקה להתקפה. הכדור הזה יש סכנין. שחר מקפיץ לכדור אל מילסון. מילסון איזה שליטה בכדור יש לו, ובסופו של דבר כדור שבועט דור תורג'מן. מה שמילסון עושה פה, זה לא משנה אם זה משמאל או מימין, הוא לוקח את הכדור, הוא עובר, הוא מחליק ועדיין שומר על הכדור, עובר בין שניים, כאן הוא מחליק, הוא עדיין מצליח לשמור גם כשהוא על הדשא, לשמור על הכדור ולסדר את המצב הזה לדור תורג'מן. מילסון. שחר. נחמיאס. זהבי הולך לאחור כדי לקבל את הכדור. ונותן אותו מצוין לרביבו. רביבו יש את מלאדה, אבל הוא שוב. מתפרע עם הכדרור שלו ומאבד את הכדור, למזלו סכנין מאבדת על קו האמצע, וזהו קניקובסקי עכשיו. מילסון, יש כאן עבירה על עידו שחר. סמורית וטורג'מן ממתינים. מילסון יעשה את זה לבד. צעד מיותר של מילסון. עכשיו הוא נותן את זכות הרמה לקניקובסקי. ושוב סכנין עם חוגי. יכולה לצאת למתפרצת, אבל חוגי טועה במסירה. היה יכול להתקדם עוד כמה צעדים, אבל הוא מהר למסור ומסר לא טוב. רביבו מצטרף עכשיו. רוצה את הכדור בחזרה. רביבו יגיע אל הכדור הזה, והנגיעה האחרונה היא שלו. אני חושב שזה כבר הבקבוק הרביעי שרובי קין מחסל בדקות האחרונות. זמן על השעון, 5 דקות, זמן אמיתי, להערכתנו
עוד 3 או 4 דקות מעבר לחמש. שחר. שם שינוי לא מסר למילסון, ולמילסון יש גם מה לומר לשחר על זה. עכשיו שחר כן מוסר למילסון, ומילסון מאבד את הכדור. זה היה אחמד שמתפקד בדקות האחרונות יותר כמגן מאשר כמספר 9. קבי לא מאפשרת לסכנין להניע את הכדור כמו שסכנין רוצה. עידו שחר גם הוא מצטרף כל הזמן להתקפות האלה מהאגף, אז היה אחמד יורד איתו, ולכן אין שם את היתרון המספרי הזה למכבי תל אביב באגף. וואו, רביבו פספס שם את הכדור לחלוטין, אז שלח את היד ועשה את העבירה הזו. זה כדור אבוד, אבל הוא עדיין עשה את העבירה. לא היום של רביבו, וגם כדי להוסיף חטא על פשע הוא בא להחליף מילה עם הכוון, מה שמאוד מיותר. גודווין ייכנס עוד מעט בסכנין. זה שם שיכול לרמז פה על משהו, לרמוז פה על... זה נראה אם לא יהיה פה גול. כדור של שחר. רוביקין מתכוון להכניס את דוד זאדה. מלדה. אבוריל יוצא, מחבק את הכדור. יזמין כוס קפה. לא, הוא החליט לקום ולהמשיך לשחק. זהבי, מלדה, פרץ, פיבלין! המשחק האחרון נגד סכנין זה היה מלדה בדקה ה-88, היום זה פרץ בדקה ה-89. אז מכבי חילצה נקודה, היום ככל הנראה היא לוקחת את כל השלוש. משחק סבלני של מכבי תל אביב, זהבי נותן למלדה שעושה את החיתוך לצד ימין, הוא מחכה, מסתכל, רואה את ההצטרפות של דור פרץ, ו... בילסון עם המסירה הזו, כל כך הוא מחכה, הוא רואה את ההצטרפות של דור פרץ, נותן לו את הכדור בזמן, ודור פרץ עושה את זה כל כך יפה, הוא מסדר לעצמו בימין ובשמאל, שולח כדור אדיר שאפילו אבו ניל ביום הגדול הזה שלו לא מצליח לעצור. הסבלנות הזו של מכבי תל אביב ללכת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם אל מילסון, בסוף זה משתלם. וזאת לא פעם ראשונה שפרץ עושה את זה. לפני 3 שנים הוא כבש שער ניצחון בדקה 90 כאן בבלומפילד נגד סכנין.
הוא עושה את זה שוב. עכשיו אנחנו נכנסים לתוספת זמן של 7 דקות. ואתם בוחרים בינתיים את השחקן המנצח. משפחת ריבן טריקות החדשה. המבורגר 200 גרם במגוון רטבים. זהירו אותו להתנסה. ליגת האלופות מתחילה בהיינקן. חפשו היינקן בגוגל. ביטוחי הבריאות של כלל הכוללים כיסוי רחב במיוחד. איך הכיסוי? רחב. במיוחד. אפשר לקרוא לזה שער של אליפות. זה מרגיש ככה. לפחות לקהל זה מרגיש ככה. ואתה יודע, היו לא מעט ביקורות במהלך העונה, גם על רובי קין, אתה יודע, אפילו על אלון חזן, שהלך עם דור פרץ, גם בתקופות פחות טובות, והנה כאן זו התשובה שלו, עם הביצוע הנהדר הזה, הסבלנות, גם הכדור שהוא מקבל אותו, והוא לא מעט אותו בפעם אחת, אלא הוא מקפיץ לעצמו, ומסדר לעצמו את המצב, למצב טוב יותר, ובאמת מקרב פה את מכבי תל אביב, ואולי אל תואר האליפות. רענן. טוב, חילוף כפול במכבי תל אביב, ראיתם כבר דוד זאדה נכנס במקומו של רוי רביבו, ועכשיו עדן קרצב עומד על עמדת החילופים, התלבטו בין ערן זהבי למילסון, בסופו של דבר מילסון יורד, והמשחק גם מתעכב עד עכשיו, כי דור פרץ אחרי הגול שלו הוריד את החולצה, זרק, ואחד האוהדים פשוט תפס את החולצה והעלים אותה, ומהר מהר שלפו כאן איתי שלייפר, איש המשק של מכבי תל אביב, שלף חולצה מהספסל, והלבישו בחזרה את דור פרץ. פרץ מתכבד בכיבוש השער המאה של מכבי תל אביב נגד סכנין. טוב שאת המכנסיים הוא השאיר פרץ. לחולצה הזו הוא לא יקבל בחזרה. השער הובקע בדקה ה-89. המשחק חודש בדקה ה-92. סכנין מנסה לחדור עכשיו לתוך הרחבה, נבלמת פעם אחת, קלר עם עוד ניסיון. הכדור הזה חזק, מאיים, אבל הולך החוצה. וזה המצב נכון לרגע זה. 10 נקודות למכבי תל אביב על מכבי חיפה. ומכבי חיפה מחר משחק נגד בני רנה, במחזור הבא מכבי חיפה מגיע לבלומפילד. לשחק עם מכבי תל אביב. ותשע דקות החזיקו מעמד שחקני סכנין, כבשו גם שער שנפסל בצורה מעוררת מחלוקת, ולך תבקש מהם עכשיו לגייס את המאמצים העילאיים בתוספת הזמן. עם הפטיש בראש שהם קיבלו מפרץ, קשה מאוד, קשה מאוד. במקום זה מכבי תל אביב עם פרץ. שורק לעבירה בצדק. נותן כרטיס צהוב לחילו. בכך חילו מגיע ל10 כרטיסים צהובים. העונה כמו כל מספר הכרטיסים הצהובים שהיה לו בעונה שעברה. רק חזר מהשעיה מצהובים, והנה כבר מתחיל ספירה חדשה. בוא נאמר ככה, זאת הצבירה השלישית שלו שהוא מתחיל עכשיו. ההשעיה הקודמת, הראשונה שלו הייתה במשחק גביע. קרצב. מכבי יכולה ורוצה את השני. אז
בסוף ההכרעה מבחינת קין והשאר הגיע כשקין כן שינה משהו במערך שלו, כשהוא הוציא קשר אחורי והוסיף שחקן התקפה נוסף. המשחקים האלה עם מילסון פעם ועכשיו ההזדמנות לעוד שער כאשר סכנין מאבדת כדור ללא אחר מאשר לזהבי. שילוח נותן את הכדור הזה לסכנין, אולי הכדור הולך לאיבוד. עוד חצי דקה חולפת, זהו קודווין שרושם את העלייה הרביעית שלו מהספסל. דראביץ' כנראה יפסיד כאן, אבל יצא עם לא מעט מחמאות, לא רק על השוער שלו, גם על העובדה שהקבוצה שלו הצליחה לעמוד בפרץ של 89 דקות עד שהגיע פרץ אחר. יפה. כן, והם ירגישו מקופחים, כי הם כבשו כאן גם את השער שהעבר שם התערב. לא, לא ברור אם צריך היה. והשינוי, החילוף הזה של קין בסוף, עם המעבר הזה לארבעה שחקני התקפה, עשה את ההבדל. כדור של קלר, אנחנו בדקה האחרונה שתוספת הזמן, אלא אם כן שילוח יחליט להוסיף עוד בגלל בזבוזי הזמן אחרי כיבוש השער. הנה עוד טעות של אבוניל, עוד טעות של אבוניל, אין פנדל ויש צהוב למלדה. לא. יש פנדל. הנה הדחיפה של גורי. השריקה של השופט, אדוני השופט, כשיש פנדל מצביעים על הנקודה הלבנה. זה היה נראה שהוא הולך לכיוון מלדה בכלל ולהוציא לו את הצהוב. הוא רואה שם כנראה גם איזושהי דריכה של ג'ורי על מלדה. אולי כדאי לשנן את זה באיגוד השופטים, מצביעים על הנקודה הלבנה. תלמד שילוח. חי מאחור, זה לא כתף אל כתף, הוא כן, מגיע כן, מאחורי, מאחורי אני... הגב של מלדה. פנדל היה, כן. אין שום ויכוח על זה. אין ויכוח על הפנדל, אבל השופט צריך להצביע על הנקודה הלבנה, כן. אני לא מבין מה זה ההצגות האלה. כן. גורי מנסה שם... סעבי, שהחמיץ שני פנדלים בליגה, החמיץ גם את הפנדל נגד איסלנד, והוא בכל זאת על הנקודה הלבנה. אבו ניל עצר העונה כאן בבלומפילד פנדל של אלטמן מהפועל תל אביב. האם הוא יצליח לעשות את זה גם לזהבי? זה כבר לא משנה. שלוש הנקודות בכיס של מכבי תל אביב. זהבי? תשמעי. 2-0. שער אחד בדקה 89, השני בתוספת הזמן, ומכבי תל אביב עם 10 נקודות במקום הראשון, 10 נקודות יתרון על מכבי חיפה. הגיע לו הרבה יותר היום לאבו ניל במשחק הנפלא שלו מלצאת מכאן עם שני שערים ברשת, והנה זה גם נגמר. מכבי תל אביב מנצחת ומגדילה את הפער ל-10 נקודות. כך נראה המשחק שהוכרע בדקות האחרונות ואחרי שנפסל שער, פסילה מעוררת מחלוקת, אבל אין ויכוח, מכבי תל אביב לקחה כאן את שלוש הנקודות ובדרך למה שתוכל להיות אליפות שישית ב-12 השנים האחרונות.